ציצי או תחת? תחת. מה, אני ילד? רותם סלע או בר רפאלי? שרה נתניהו. משפט שאתה מאוד אוהב. מכיתה ט' מותר לתת. בומבורדילו קרוקודילו או טרללר או טרללה? בומבורדילו קרוקודילו. דעתך על דקל וקנין? הוא אגדה בעודה חיה. אייפון או סמסונג? אמרתי לך שכיתה ט' כבר שכבתי עם מישהי. סמסונג זה לבתולים. איזה שם מתאר מישהי ממש מעצבנת? רוני. תוכנית ריאליטי אהובה? חתונמי. תוכנית ריאליטי שנואה. הכל חוץ מחתונמי. ציטוט שאתה מאוד אוהב משיר. 1000 שמאלנים לא יצליחו לכבות אותי. למי יש את הישבן הכי חצוף בכנסת? תן לי לחשוב. דודי אמסלם. אם לא היית ראש ממשלה, מה היית? הייתי עושה לק ג'ל. וספר לי בדיחה לסיום. איזה ילד שואל את אמא שלו, אמא, איך באים ילדים לעולם? אז האמא אומרת, עם חסידה, היא מביאה אותה מהשמיים. אז הוא אומר לה, ומי מזיין את החסידה? תצחק. אהבת? כן, כן, מה? כן אדוני ראש הממשלה. יופי, יא טמבל.